שלום, אני תום. זה היה הווידאו הראשון למעשה שאני מעלה בסגנון הזה, אז עשיתי כבר כמה ניסיונות על הדרך, ואני קצת אערבב את זה, אני מקווה שאני אשתפר עם הזמן. אני יודע שיש מעט מאוד תוכן בעברית, ואני לא יודע כמה ביקוש יש לתוכן בעברית, אבל אני אשתדל להעלות דברים שמעניינים אותי, ומקווה שעם הזמן אנשים יתעניינו במה שיש לי להראות. אני רוצה לעשות וידאו על החוויות האחרונות שהיו לי עם המצלמה הזאת. זה ה-5D Mark III. אני אגיד שכרגע אני מצלם את זה עם ה-7D קנון, ומצלמה שיש לי 3.5 שנים. אני מאוד מאוד מרוצה איתי ממנה. אני משער שיהיה בכותרת הנושא, אז מי שימצא את זה, אולי יהיה לו קצת מושג על מה אני מדבר ועל התסכול. יש כל מיני פרטים שאני לא אכנס אליהם, בגלל הדברים עדיין לא נפתרו. נתחיל ככה, קניתי את המצלמה הזאת במרץ, בערך מהיום הראשון היה לה נטייה לעלות הודעה, תקלה 70, תקלה 80 אירו. אירו 70 למעשה, אתה מדליק את המצלמה, היא לא נדלקת, מופיעה ההודעה, או אוטו-פוקוס, או כשאתה מעביר מווידאו לסטילס או לכיוון השני, מצלמה מעלה אירו 70 ונעצרת, נתקעת. הדרך היחידה לשחרר את זה, זה בזה שמוצאים את הבטריה ומאבדים את מה שעשית באותו רגע. במקרה של וידאו, במקרה של סטילס, האמת לא נכנסתי לזה כי אני בעיקר צלם וידאו. אירו 80 יותר מבהיל, אירו 80 קורה תוך כדי הצילום, אתה באמצע שוט, והמצלמה פשוט מתחילה לקרטע, מה שנראה כמו סטרוב כזה. ונעצר את התמונה, באותו רגע לא משנה, אתה יכול לשנות את המצב צילום, להדליק ולכבות את החשמל, להעביר ולצאת ממצב וידאו, התמונה מאחורה נעצרת, עצרה כאילו, והדרך היחידה לשחרר את המצלמה הזה על ידי הוצאה של הבטריה. המצלמה הייתה פעמיים בתיקון, פעמיים הם אמרו שהם החליפו את הלוח M, והחליפו והמצלמה בפנים חדשה ודנדשה. אז זהו, אז כרגע המצלמה חזרה אליי, למעשה אחרי התיקון השלישי. ויש לה בעיה. אני אראה אותה. הבעיה היא, מה שעכשיו קורה זה לא אירו 70 ולא אירו 80, זה משהו חדש, אז יהיה לכם הפתעה. ככה, ווליום עד הסוף למעלה, הכל טוב ויפה. מה שאני אעשה, יש לי פה בננה של ה-PL-RCA. עכשיו, אני מבטיח לכם שהבננה הזאת היא תקינה. כל הרעשים שתשמעו, כל הזמזומים שעלו זה לא מהכבל, הכבל בסדר גמור. אפילו יש לי עוד איזה כמה כאלה, אני אוכל להחליף אותם בצורה רנדומלית, רק כדי שלא יהיה ספק בעניין הזה. עכשיו, מאחורה יש שם מגבר, לא יודע, אם שומעים עכשיו את הזצים, המגבר שם עובד מאחורה, זה מחובר אחד לשני. יפה, אז מה אני מנסה להראות פה? אני אכנס למניו, והראה שאני במצב סאונד ריקורדינג אוטו. עכשיו, עוד פעם, מי שמכיר את המצלמה הזאת, יודע שכרגע אמור להיות מיטרינג, הסאונד אמור לעלות ולרדת. מה שאני מנסה להראות זה שכרגע אני לא לוחץ, אני רק נוגע. אוקיי, עוד פעם, זה לא הכבל. זה למעשה הסאונד, אני אשים את הנק מייק רגע על זה זה מה ששומעים באוזניות בזמן הקלטה. לא סביר, נכון? נראה, נכנס למניו. אנחנו בסאונד ריקורדינג מנואל, אני אעביר אותו לאוטומטי. ונחזור. 1, 2, עוד פעם. הנה, שומעים את אני אחבר עוד פעם את הנק מייק קרוב, שתשמעו, זה מגביר מאוד את המגבר עכשיו, ממש רעש של החשמל. אני אנסה להסביר מה קורה, אין לי מושג, צלמה מחורפנת לגמרי. אני אנתק את החיבור אוזניות כרגע, זה לא משנה.
מצלמה למעשה, לא יודע, אולי בגלל שיש פה אלמנטים רגישים למגע, כל החלק הפנימי הוא טאצ'פד. פשוט נוגעים בה, מרגישה איזשהו מתח חשמלי. אז הדברים שרואים עכשיו זה לא הסאונד, הוא לא שומע את הסאונד של הטקטוקים, של הקליקרים, הוא שומע את השינויים בחשמל, ואז הוא עושה בז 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 בז. טוב, אני מקווה שנהניתם מהסרט הקצר הזה. לא היה הכי מענה בשבילי. ואני משער שמה שאומרים בסרטים האלה זה להירשם ולהשאיר הערות אם יש לכם עצות לשיפור ואולי נושאים שיעניין אתכם לשמוע עליהם. בכל מקרה, אני לא ממש בטוח איפה הסרט הזה יישב, כרגע אני אעלה אותו ליוטיוב שלי, נראה לי שאני שואף להגיע ליוטיוב אחר שיהיה בעיקר של סרטונים כאלה. וזהו, תודה שצפיתם ולהתראות פעם הבאה.